יום י"ב באדר, מה אומרת שהיום זה יום טוריאנוס? מה זה אומר יום טוריאנוס? היום מת איזה גוי אחד שקוראים לו טוריאנוס וחגוגים אותו. ואת מי הוא הרג? מה מספרת? סוגיית כנראה הרוגי לוד, ככה נראה מכל מיני מקורות. שהיה קיסר רשע, קראו לו טוריאנוס, הוא היה צריך להרוג את לוליאנוס בפפוס. וקרא להם, ואמר להם, אם מעמו, אם אתם מאמינים בניסים שנבוכדנצר מלך בבל עשה, נבוכדנצר מלך בבל היה נוסיף לחיינה משווה ועזריה, אז בוא נראה שהאלוהים שלכם יכול לעשות את זה עוד פעם. אמרו לו, נבוכדנצר מלך כשר היה, אומר את המשפט, והוא היה ראוי שיעשה על ידו ניסים, וחיינה משווה ועזריה לא היו ראויים למות, אבל אנחנו, אתה לא מלך שראוי שיעשה ניסים על ידך, ואנחנו, אם נגזר עלינו מיטה, אם לא תהרוג אותנו, אז יהרגו אותנו אנשים אחרים. והוא הרג אותם, ומיד באו דיופלי של רומי והרגו אותו. וככה קבעו את יום טוריאנוס, יום שבו באמת הפסיק למות, יום שהוא מת. אחרי זה ביטלו אותו, כי מתו שמעיה ואחיה, מתוך המקורות עוד פעם נראה ש... שמעיה ואחיה ולוליאנוס ופפוס אותם אנשים שזו סוף סמכו בעיקרון שהוא מת, אבל אחרי זה ביטלו את זה כי רשי לא לומד ככה, אבל יש מקורות אחרים, גם סעדיה גאון ודאי לומד ככה, שזה אותם אנשים ואי אפשר לשמוח כשמתים אנשים. זה עניינו של י"ב באדר. צריך לדעת, וגם יום אחד צריך לדעת שמה שעומד פה זה בדיוק שיש דבר והיפוכו. לפעמים מת מלך רשע, אבל באותו שעה הוא הרג יהודים טובים, יהודים קדושים, הרוגי לוד. אי אתה יכול לעמוד במחיצתם. אז עומדים פה, זה לפעמים כשאנחנו עומדים במאורעות כאלו ואחרים שהם מבחינת תרתי דה סתרי, שוצרים אחד את השני, צריך לדעת להתמודד עם שניהם. הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה לנו רק מאורעות שמחים כל הזמן, לא צריך להתמודד עם שתי מאורעות שסותרים אחד את השני. אמן.